מי זה שהשם יתברך אוהב אותו? מי הוא נאמן אצל הקודשי הבריחו? שהשם אומר בכל ביתי נאמנו. מי הוא שהקדוש ברוך הוא מתגאה בו, מתפאר בו ואוהב אותו ביותר? עד כדי שאומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, והן אהוב וחביב ממנו אצל השכינה, אצל קודשי הבריחו. הוא האדם הכי אהוב עלי אדמות. אומר רבי נחמן עליו שהוא רופא כל הרפואות, ולא, הוא לא הקדוש ברוך הוא בסיפור שלנו. הוא אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נחמן הקדוש, אומר בעיקר, עיקר אהבת השם, היא בעצם קיומו של אותו אחד שקנו אצל השם, גיבור ונורא. הוא הגיבור הכי גדול. הוא הדבר הכי נורא. אומר הרב, אם היה רופא שבידו מציל בני אדם, שבידו תרופה מצילה בני אדם, ובידו הידע והתרופה לשנות את מצבו הבריאותי לטובה של כל בני אדם, היה רוצה כל אדם להידבק בו ולהיות קרוב אליו ולהחזיקו עד כדי לעשותו רופא משפחתו. איך אומר הרב? אומר, מה הדבר הכי חשוב בעולם, רבי משה? רפואה? להיות בריא? מתי מבינים את זה, גדי אהוב שלי, שחולים? שאדם אדיר נהיה חולה, הוא מבין שהכי חשוב זה הרפואה, זה הבריאות? עד שאדם לא חולה, הוא לא מבין כמה חשוב להיות בריא? טבע האדם בעולם להאריך רק שאין, או שהוא מאבד מה שהיה לו. הוא היה בריא, הוא לא האריך. הוא נהיה חולה, פתאום אומר לך, לא חשוב כלום בעולם רבנו. מה זה כל העולם שטויות רבנו, אבל הבלים, מה קרה? הרופא אמר שאני לא יודע, מה קרה? אתמול אמרת לי, מה קרה זה, מה הכי חשוב זה כסף. ואמרת לי שהכי חשוב זה קבוע, מה קרה? בארץ הגמרא השכיבו הקדוש ברוך הוא על ארז דווי, אשר במיטת חוליו אינו יודע טיבו מלבד הבריאות, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע, אל תביא לי כלום, תביא לי בחזרת הבריאות שלי. אומר הרב, אם היה רופא שבידו יש תרופה מצילה בני אדם, ובידו הידע התרופה לשנות את מצבו הבריאותי של בני אדם לטובת האנשים, היה רוצה כל אדם להיות קרוב אליו ולהחזיקו עד כדי לעשותו רופא משפחתו. לעשות את הרופא הזה רופא משפחה שלי. עכשיו אתה יודע, לבת שלך חס שלום מחר יש דלקת, יש לך רופא מומחה מבין הכל, יש לו ידע, יש לו תרופות, יש לו מוח, הוא חריף, הוא רופא טוב, בתוך שנייה מרפא את הילד שלך. לא היית רוצה כזה רופא? גדי, אתה כפר עליך, אתה רואה את הבן שלך קצת לא מרגיש טוב, בא לך למות מזה. אתה יודע, אנחנו עושים את זה עד הילדים. את קצת לא מרגישה טוב, פתאום את מוכנה לשלם. מה זה מוכנה לשלם? כל סכום. יש לי בחורה, באה לשיעורים שלי קבוע. היא אומרת, הרב, בחיים שלי אני נשבעת, אני בת 34. אני בחיים שלי, רבנו, לא הערכתי את הבריאות, לא הערכתי מה זה להיות עם נחת, והיו לי הרבה שנים של נחת. זלזלתי בזה, ראיתי את זה מובן מאליו, לכל אחד יש נחת בחיים. היא אומרת, אני לא הערכתי בחיים מה זה לישון טוב. אני הייתי ישנה טוב, אתם יודעים, יש היום בבית חולים מחלקת שינה, לא יודע אם אתם יודעים. יש היום מחלקה חדשה בבית חולים, לא רק מחלקת לב, מחלקת אף, אוזן גרון, כירורגית, לא, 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 לא פנימית. יש מכון שינה, מחלקה שנקראת מכון שינה, לאנשים שלא ישנים טוב. אני באה לי בחורה ואמרה לי, רבי נחמן בן 34, אני מתגעגעת לימים שהייתי ישנה 6 שעות רצוף, הלוואי אני ישן שעתיים, אני לא ישנה רצוף, אני לא ישנה טוב, אין לי שינה רבנו. אני מכיר בחורות באות אליי, אומרות לי, הרב, אתה לא יודע מה אני עוברת בשנתיים האחרונות, אני עובר היום לאויבים לא מאחלת, יש לי חרדות, אני בחרדות, הרב. מה אנשים עוברים? הם לא מבינים מה זה בריאות, מה זה רפואת הנפש והגוף, עד שהם לא חווים חוויות קשות ברפואה. אומר הרב, אם היה רופא, גדי, שבידוע שמציל בני אדם,
ידוע שזה מציל אנשים. זה כמו שעכשיו אבא שלך, אבא אומר לבן שלו, אם אתה הולך לאורחה, בתנאי שיש מציל. אם אין מציל, אתה לא הולך. למה? כי המציל, מה התפקיד שלו? להציל. אתה הולך לים, לך לחוף מוכרז. מה זה חוף מוכרז? חוף שיש שם השגחה. אין מציל, אתה לא נכנס. למה? מה התפקיד של המציל? מה הוא עושה בסוכה שם? התפקיד שלו זה להציל אנשים שטובים. או רגע, לפני התביעה. אומר הרב, אם היה רופא שבידוע שמציל בני אדם, אם אתה היית יודע שיש רופא שמציל בני אדם, גבי, כמה אנשים מתים מחולי? רוב העולם. כתוב, כדרך כל הארץ נפטרים מזקנה, מחולי, ממחמיגיל, ממחלה. רוב האנשים נפטרים מזה. כמה אנשים נפטרים בשנייה אחת ככה? תאונת דרכים? לא, יש, היום, היום זה טרור, תאונת הדרכים, היום טרור הכביש נהיה טרור. היום הכביש נהיה טרור אחד גדול. אבל בהשוואה לכמות הנפטרים מחולי או מפגע, כמו נפילה מבניין וכאלה, ודאי שהתמותה היא רוב התמותה, היא ממחלות. מחולי, מזקנה, מתשישות, מכל מיני מחלות שיש לאדם בגוף של האדם. כמה אנשים אמרו לי, כמה אנשים שאני מכיר אמרו לי, הרב, אם הייתי יכול להציל את אבא שלי, הייתי משלם כל סכום להציל אותו. היה לי כסף, אבל לא היה רופא שיציל אותו. אנשים, לצערי, מבינים שהבריאות, הרפואה, זה הדבר הכי יקר שיש לאדם, ולא קונים את זה בכסף. אולי הכסף קצת יותר נותן נחת, אבל כמה אנשים קיבלו אירוע מוחי עשירים? כמה אנשים חטפו דום לב עשירים? כמה אנשים קיבלו את מחלה סרטן עשירים? מה חסר גדי? אני לא צריך לספר לכם, אתם יודעים מה יש בחוץ. ויש הרבה רע לצערי, עם הרבה בשורות רעות, ואני לא מבשר רעות. אנחנו שומעים רעות באוזן מספיק. אומר הרב, אם היה רופא שבידו תרופה המצילה בני אדם, ויש בידו הידע והתרופה לשנות את מצבו הבריאותי של בני אדם לטובתם, היה רוצה כל אדם להיות קרוב אליו ולהחזיקו עד כדי לעשותו רופא משפחתו. אם יש לי רופא שמציל ומחיה, אני רוצה אותו שיהיה לי במשפחה. עד לפה כולם מסכימים שכולם היו רוצים. אדיר, זה דבר חשוב, רופא? משה, כן? יופי. אומר הרב, למה? למה כל אדם משתוקק לרופא טוב? אומר, כי מרפאו ומטיבו ומייעץ ועוזר ומשנה, הוא מחזיר קדמותו של האדם למסלול בריאותו. אדם היה בריא, נהיה חולה, הרופא אומר לו, קח כדור כזה וכזה, במינון כזה וכזה, קח תרופה כזו וכזו, אל תאכל ככה וככה, שתה ככה וככה, תפסיק ככה וככה, תראה שהכל חוזר להיות ככה וככה. אומר, ומה לך יותר יקר להשם ולבני אדם מרופא טוב שיש לו בחייו? שלא תדעו. שלא תדעו, אנשים מסתובבים בבית חולים לבית חולים. אני רוצה דווקא לחבר'ה הצעירים פה להגיד משהו. יש סיפור עכשיו באפולה, בחור בשם אורי. ילד שנפצע בתאונת דרכים. תאונת אופנוע, מה שאני לא מכיר בפרטים. כבר כמה ימים בבית חולים במצב מאוד מאוד קשה. שוקלים לעשות לו ניתוח ביום כיפור או בעוד חודש. כל הפייסבוק, כל הטיק טוק, כל האינסטגרם על הילד הזה. מה לא עושים בשבילו שהוא ינצל? אני אומר, תראה, ההורים עכשיו לא עוזבים את המיטה שלו, גבי. אין להם חיים. החיים עכשיו להביא לו רופא טוב, כל סכום להשיג. שלא נדע. אני... יש לי חבר ילדות, קבר עכשיו בת, לא עלינו, לפני 4 חודשים. אולי שמעתם עליה, שיילי יעל, הברג'ל. במקור הם מגבעת אולגה. הבן עדי עבר לאשדוד. היה פרסומת ביוטיוב על הילדה עם מחלת סרטן בת 9, עם שיער, עם ראש מגולח. השיגו את הכסף, הם נסו לאמריקה, באמריקה, בארצות הברית, אמר להם הרופא, כבר אין סיכוי להציל את הילדה, קחו אותם חזרה לישראל מהר. במטוס, אחרי 6 שעות טיסה ו10 דקות, הילדה נפטרה להם בטיסה. אם היה רופא טוב, אם הייתה תרופה, הוא לא היה שמח, אני חושב שהבת שלו בחיים. נפטרה ביום הולדת שלה. אומר, ומה יקר לאדם יותר משיש לו רופא שיודע לרפא, לרפות אותו? אומר, ודע לך,
אם אתה הבנת בהקדמה של העשר דקות עכשיו שמה שקרה לך פה הרב, אם אתה הבנת כמה חשוב זה בריאות ורפואה ורופא, אם אתה מבין את זה, אומר הרב, אם הבין האדם כמה חשוב לו שיהיה לו רופא טוב שירפא מחלותיו אשר בגופו ובנפשו, ידע שהינו כטיפה במים בים הגדול, וככלומו ליד רופא נפשות ומתקן הנשמות הטועות שמעטים ישנם בעולם, שאינן רק עוסקים בתיקון רגעי וזמני כמו רופא בני האדם ברפואתם שגופם, אלא עוסק בתיקונם בעולם הזה ומביאם לתיקון לעולם הבא והנצחי של בני האדם החפצים לנחת בנפשם. הוא אומר, הרופא הכי טוב בעולם אתה רוצה אותו, אבל אומר, יש רופא הכי טוב בעולם יותר מכל הרופאים, זה מי שמרפא נפשות של בני אדם ומתקן את נשמותם, שמשנה את דרכם ובכך מרפם לעולם הזה ולעולם הבא. אומר, ומי הם? הם אלה המשיבים אותך מדרך הקלוקלת אשר בה אתה הולך, ומרפים אותך עד כדי אפילו גערה שצועקים עליך, עד כדי שתשנה דרכך ותחיה בנחת ושלווה עדי עד. אומר, הרופא הכי טוב בעולם, יותר מהרופא הזה שריפא אותך לאותו רגע, יותר מזה שעכשיו הוציא אותך מהמחלה, זה שהוציא אותך, הוציא אותך מכאן, זמני. יכול להיות שאתה עוד רגע חס שלום תחזור למחלה שלך, יכול להיות שעוד כמה דקות אתה תיפטר. מה יהיה עם העולם הבא שלך? יש רופא יותר טוב מהרופא כאן. זה רופא שמרפא אותך, משנה לך את הדרך שלך. זה מי שמחזיר אותך בתשובה. אומר, זה הרופא, זה הגדול שבגדולים, המובחר שבמובחרים, שברופאים שבעולם. הוא אומר, ובודדים בעולם כאלה, שאינן רק עוסקים בתיקון רגעי וזמני של בני אדם, אלא עוסקים בתיקון נצחי בעולם הזה ולעולם הבא של בני אדם, ומי שמשנים לך את דרכי עולם.